וזאת התורה ששם משה לפני בני ישראל פי אדוני ועד מותך כהן? מי כהן? אני נחל את התקרה. חזבוק זה כהן? אסביר את זה אחר כך. ברוך את אדוני הים ורוח. ברוך את אדוני ורוח לעולם ועד. אדוני הים ורוח לעולם ועד. ברוך את אדוני הילם ולך עולם אחד וחולם. כל עמים ונתן לנו תורתו. ברוך את אדוני נתן התורה. אמן. אמן. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ והארץ. את הטוב ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, ויאר אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. חזק וברוך, לוי, תצא לו. אמן. לוי העולה, יעמוד בכבוד. לוי, בשער יאמרו לוי, לא? איפה בשער יאמרו? היה פה קודם, מה הייתה לו? אז כהן, יעלה במקום לוי, בכבוד. כהן במקום לוי. ברוך הוא בשבט אלימי. ברוך הוא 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 ברוך ויקרא אלוהים לרקיע השמיים, ויהי בוקר יום שני. ברוך אתה אדוני, ברוך אתה אדוני, נכון לקרוא חנן. חנן בן חיים. עמוד על חנן בן חיים שלישי. יש ברוך אבות וברוך אדוני. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים. ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה, אדוני, נותן התורה. אמן. ויאמר אלוהים, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה והיא כן, ויקרא אלוהים ליבשה ארץ ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי, עושה פרי למינו אשר זרעו על הארץ, ויכן, ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי, אשר זרעו למינהו, וירא אלוהים כי טוב, ויהי בוקר יום שלישי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת. בחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה, אדוני, נותן התורה. אמן. תשבר אתה רוצה? יאללה. יאללה, מי שברך אותנו, אז רבי יעקב יברך. נעשה קודם את הקדיש, טוב. התגדל והתקדש, שמי רבה. אמן. מה דיבר הכי רותם? אמן. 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 שמדה קודשה בריחו, כל ברכתה ושירתה ושברכתה ונחמת האדם מירן בעלמה ויברו אמן. מי שברא בתנו רב יצחק ויעקב ויברך את השם הטוב. אלחנן בן חיים. אלחנן בן חיים, בעבור של התורה.